המסע של אריה החל בפגישה מקרית בחוף הים, בה סיפר לי על אחותו שרה שנפטרה לפני 45 שנה. המסע נע בין זיכרונות העבר לבין מציאות חייו כיום. שרה צולמה אז במסרטת 8 מילימטר, ואריה ביקש ממני לערוך סרט לזכרה. זה הדבר שמעיק עליי, אני רוצה להתבטא ולשמר את החומר שנוגע לה. הגעתי למשרדו כדי להקליט מפי וציפורה של שרה. על הקירות היו תלויים מציוריה. אריה פתח וסיפר לי על נסיבות מותה. היא נפטרה מצהבת ויראלית קשה. בזמן השירות שלה בצבא כשלטניקית בקיבוץ כפר עזה. עם כל הרופאים הכי טובים. לא עזר. לא עזר. הוא סיפר לי על חייה הקצרים של שרה. לי נולדה כשהייתי בר מצווה. זו הייתה חוויה נהדרת. אני שיחקתי את ההמון, הייתי מאוד קשור אליה. כשהייתה בת 12-13, נסענו לחוץ לארץ. אני הייתי עם ראש בלימודים ובמשפחה. לא כל כך טיפלתי בשרה. משבר גיל ההתבגרות שלה היה קשה במיוחד. והביא לחשיפה של זיכרונות כואבים וחבויים. יותר אני חושב עליה ויותר אני נזכר בפרטים ובתסכולים שיש לי עם האסון הזה שקרה לנו. כזה גמישות גוף זה שייך לכל האישיות שלה. היא התבגרה קשה מבחינת חיי אהבה, חיי מין, חיי חברה, ומתו לה חברים בצבא. היא לקחה את זה מאוד קשה, לא רוצה ללמוד, לא רוצה שום דבר. רצתה ללכת לצבא, עם ההורים ככה לא כל כך הסתדרה, הייתה די מהפכנית, ההורים שלי לא היו מוכנים לזה, לא הייתה לה מספיק תמיכה. זה חלק מהתסכול הנוסף שיש לי, על מה סיבך אותה והביא למותה. התבגרות מאוד קשה. מה היה שם? רגע, אז ממה היא מתה בעצם? היא עבדה גם עם ילדים וגם בחקלאות עם חומרי הדברה. וזה חלק מהאפשרויות. ההורים שלי לקחו את זה באופן פטליסטי, לא חקרו את זה, עסקו בהנצחה, עסקו בתרומות. בימיה האחרונים היה אריה צמוד אליה. הוא זה שהודיע להורים על מותה. לקח כמה דקות ופתאום אני שומע זעקה. של סבא. כל השורה הזו זה חלקה צבאית. וזהו, זה שרה. כשהיא התעוררה מהתרדמת, אז היא ראתה אותי. והיא אמרה, אריה! לאחר מותה, הציגה המשפחה תערוכה מציוריה. בציוריה, מוצא אריה משמעויות עמוקות ורמזים לחייה. כל הסקיצות האלה בעת זה כאילו הכנה לציורים מלאי הבאה על האופי שלה, על האישיות שלה. יש שם סימנים כאילו על הזיה, על אישון, סממנים שאפשר לפרש אותם. וזה תמונות קשות, התמונות של שרה, זה לא תמונות של כיף, פסטורליה. בלילות האחרונים אני חלמתי עליה. אני לא יודע, זה מין חורים שחורים, לא יודע אם סמים קשים או סמים קלים, אבל זה דברים שיכול להיות שהיו מעורבים בזה. ויש לי סיפורים על ביקורים שלי אליה שהיא לא הייתה בדיוק בפוקוס, ואני לא כל כך הבנתי בזה. יש לי רגשי אשם היום. Thank you.
איך זה קשור למחלה? אמרת שהיא נדבקה ממש. בסמים נדבקים גם. עכשיו בעצם אמרת דברים שקודם לא אמרת אותם. כן, אני יודע, אני יודע. ואם תמשיכי לחפור, אז אני אכנס לכל מיני סיפורי פרטים וזה, אני לא יודע אם זה מעניין. לא שזה לא מעניין, זה הכל מעניין, אבל השאלה אם אתה רוצה שכל הדברים האלה ייכנסו לסיפור. אני... הזיכרונות והשאלות הקשות לא הרפו, והם מקבלים ביטוי גם במציאות חייו כיום. משפט של אימא, כשדיברו על שרה הייתה אומרת, אבל היו לה 19 שנים יפות, אלפים, אגמים, ים, רומא, זה לא עושה את השנים היפות, הנוף. אני חי עם זה שאני צריך להציל אותה. זה סיפור קשה מדי, זה סרט נפרד. סרט עם כל הלכלוכים בנשמה, זה סרט נפרד. צריך לעשות סרט אחר, אמיתי. לא כזה ציפורים את העצות והילדים משחקים. מי חשב על זה 50 שנה? היה צריך לעשות סרט פגום כמו שעשינו. מסכן, פייק, כדי שאני אראה את המציאות ואני אתחיל לדבר על הדברים המלוכלכים והרעים. הסרט נותן לי פרספקטיבה יותר מגוונת ממה שהיה לי על מה שקורה לי היום. הסרט עורר הדים במשפחה והביא לשינוי מרחיק לכת. חיים. מה כל הבלגן? ספר לי. אני הולך לאיבוד, ואני צריך לבוא לצלם אותי כדי לחבר אותי מחדש. הסרט שלך נחרט בתודעה של הבן שלי, וזה השפיע עליו יותר מכל הסיפורים שהוא שמע אי פעם. ואמר לי, אבא, בוא נעשה רמון של המשרד שלך לגלריה לסרה. אתה תוכל להמשיך לעבוד שם. המקום הזה צריך להישאר ריק כדי שהקירות יהיו פנויים לתליית התמונות של שרה. ואני אמשיך לשבת פה באיזה אי, לעשות את העבודה שלי, לעשות מזה דבר עם טעם. אבל איך תעזוב חדר שבעבדת שנים על גבי שנים ואת כל הזיכרונות? אני לא מפחד, רק מי שמשתנה נשאר נאמן לעצמו. אני מאוד מרוצה. אני חושב שהיוזמה הזו של אבנר הביא אותנו לעשייה של דבר גדול. אני רוצה שאת השמירה על הזיכרון הזה הוא יירש ממני. עכשיו יש לי דילמה קשה אם לחזור לעבוד כאן או לא לחזור לעבוד כאן. עם התמונות האלה מסביבי ועם האווירה הסטרילית הזו.